אנשים שואלים אותי, שלומי, בן יונתן, בן יצחק, השלישי, בן. מה זה חורף? כלי מחנה. כמה מילים אפשר להגיד על מחנה חורף? הרבה. ולא תדעו מה המילים האלה אם לא תלכו למחנה חורף. אתם כבר פה, אז אין בעיה. אבל אם אתם רוצים לדעת מה המילים האלו, אתם צריכים... מה זה אומר? אוקיי. להבין. אתם צריכים להבין את החוקים. ונראה לכם את זה עכשיו. כריש בטבע לא לגעת. החניכה הזאת רוצה לצאת עם חברים אחרי חיבת אורות. אין סיכוי. אתם אפילו רוצים לעשות את זה. זה סתם מגעיל. מה אמרתי הרגע? לא את הקרח הצהוב. לא. לא. בסדר, יש לי אחד בפה. לא יוצאים לשירותים לבד. אף פעם. אנגלית? מה זה אנגלית? Do you wanna build a snowman? לא, אסור, רק עברית, אין אנגלית. עושים לי היי חביבי תלה. אולי רק הנודניקים. Get out of the bar!